myself happy. כדי שתמשיכי עם החלומות שלך, כדי שתמשיכי להצליח בעבודה, כדי שהחיים יימשכו. בשיתוף משרד התחבורה, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. גלי צהל השעה 6 באולפן שלומי אברבוך עם החדשות. התחדשו המהומות בעזה לפחות 4 הרוגים ועשרות פצועים מחמאס ופתח בעימותים אלימים שפרצו בשכונת סג'איה ברצועה. העימותים וחילופי האש פרצו לאחר שכוחות הביטחון של חמאס הפיגוע בחוף הים של עזה לפני כמה ימים. כזכור, בפיגוע נהרגו כמה מבכירי חמאס, אך אנשי חילס מכחישים כל קשר לאירוע. בישראל חוששים מחידוש ירי הרקטות ליישובי עוטף עזה, זאת בעקבות חידוש העימותים האלימים בין חמאס לפתח. כתבנו בדרום רמי שני מוסר כי כוחות מד"א והמשטרה הגבירו את הערנות באזור. סגן ראש הלשכה המדינית של חמאס, מוסא אבו מרזוק, אומר כי ישראל אינה ממלאת אחר הסכם הרגיעה, ולפיכך זה בלתי אפשרי שהפלגים הפלסטינים ימלאו אחר ההסכם. בריאיון לאל חיית אמר אבו מרזוק כי ישראל אינה מעבירה לעזה סחורות בכמות הנדרשת ואינה פותחת את המעברים. מקורות דיפלומטיים אמרו בעניין אחר לעיתון בסעודיה כי לאור הודעת ההתפטרות של אור תעמוד בתנאי הסכם החילופין. הערב נמסר לפרסום כי פלסטיני לא חמוש הצליח לחדור הבוקר לבסיס אוגדת בקעת הירדן לשם גנבת ציוד. בשלב מסוים הוא נקרא לעצור וחייל אף ירה באוויר, אולם הפלסטיני הצליח להימלט ללא פגע. הוא הותיר אחריו שקית ובציוד משרדי מהבסיס שניסה לגנוב. בצהל בודקים כיצד הצליח הפלסטיני להיכנס לבסיס ולגנוב ממנו ציוד. ידיעה שמסר כתבנו בשטחים גיא ורון. רשת CBS מדווחת כי סגנו של מנהיג אל-קאידה, איימן אל-זוהרי, נפצע קשה או נהרג. הדיווח מסתמך על מכתב שנתפס בפקיסטן, בו מבקש זוהרי סיוע רפואי, לאחר שהוא נפצע קשה ופצעיו זוהמו, ואולם גורמים ידוע להם על פציעתו או מותו של זוהרי. על ראשו של האיש הוכרז פרס של 25 מיליון דולר. נשיא סוריה בשאר אסד הגיע היום לביקור בין יומיים באיראן להיפגש עם נשיא איראן מחמוד אחמדינג'אד. בתוך כך, לקראת פקיעת מועד האולטימטום שהציבה הקהילה הבינלאומית לאיראן, אומר הממונה על מדיניות החוץ באיחוד האירופי חביאר סולנה, אם תשובת איראן על חבילת התמריצים והפסקת פיתוח תוכנית הגרעין לא תינתן היום אלא בשבוע הבא, לא נעשה מזה סיפור גדול, דברי סולנה. בכירים איראנים אחרים אמרו בימים האחרונים כי אין בכוונת איראן להפסיק את תוכניתה הגרעינית. מזג האוויר, החל ממחר צפויה הקלה מסוימת בעומס החום, אך יוסיף להיות חם מהרגיל. את החדשות עורך רגע
living in a world.